אני נמצאת בטולום, שזו עיר של המאיה על שפת הים, הים הקריבי. צבע הים פשוט מדהים, יש כאן סרטונים, ולכן אני לא יודע אם לכן הצבע של המים, בכל אופן המים כאן ממש צלולים. כאן על המבנה הזה היו המאיה היו מדליקים אבוקות כדי להזהיר את האוניות בים שהם הגיעו קרוב לחוף, שישימו לב בגלל הסרטונים. וכשהספרדים הגיעו אז הם ראו את הדבר הזה, אני לא זוכרת איך הם כבשו את זה. זה תסתכלו בהיסטוריה, תקראו בספרי ההיסטוריה. יש כאן המון אנשים, יום ראשון היום, ונאמר לנו שזה היום שבו המקסיקנים יכולים להיכנס חינם לאתרים. אז יש פה המון אנשים היום, אבל זה מקום פשוט יפהפה.